השלום הפנימי שבן אדם עם עצמו תלוי רק במה שקיים בתוכו. אין שום מחויבות למציאות מבחוץ שתגרום לאדם שלום מבפנים. בן אדם יכול להרגיש שלמות ולהיות במצבים מאוד, מאוד קטסטרופליים במציאות שלו מבחוץ. יכול חייל לרוץ ולהסתער ולסכן את החיים שלו ולא לדעת אם הוא חוזר או לא חוזר, ולהרגיש עכשיו שהוא בשלמות, שהוא ממלא את השליחות שלו, שעושה את מה שהוא צריך לעשות במלוא מובן המילה, במלוא הדרו, הולך ועושה בדיוק את מה שהוא צריך לעשות, וזה יגרום לו תחושת שלמות. יכולה אמא לקום לתינוקת שנולדה לה 6 פעמים, 10 פעמים, 20 פעמים בלילה, להרגיש תשושה מהעייפות, להרגיש שהגוף שלה קורס, ולהיות בהרגשת שלמות פנימית, כי מרגישה שעושה את השליחות שלה, מרגישה שעושה את תפקידה. יכול בן אדם להיות במבחן, להרגיש מבחוץ, נגיד סטודנט, מרגיש מבחוץ שהכל קורס עליו, שהמציאות החיצונית מאוד קשה לו, נגיד עושה פסיכומטרי עכשיו, 4 שעות מבחן, הוא יכול להיות ביום עבודה של 12 שעות ולהרגיש בסוף יום העבודה, להרגיש טוב, להרגיש שלם עם עצמו. ומה זה תלוי? לא בדבר החיצוני. כי יכול להיות מישהו שעכשיו יושב בקריבים או בתאילנד עם איזה קוקוס ביד ומסתכל ככה על השמיים ולהרגיש הפוך ממה שהוא היה רוצה להרגיש. אני זוכר בטיול לדרום אמריקה שעשיתי אחרי צבא, מאוד התפעלתי מהמקום הזה, שראיתי אנשים מהרבה מאוד סוגים, הרבה מאוד צבעים, ושום דבר לא היה מוכרח להרגשה הפנימית של האדם. זאת אומרת שהיה אנשים שהיו שמחים ועצובים בעיר, בכפר, עניים, עשירים, בטבע, לא משנה איפה היינו. היו כאלה שהיו יותר ופחות. עכשיו, יש גורמים שמשפיעים, יש סביבה שמשפיעה, דיברנו על זה בקורס הקודם, אבל שום דבר לא מכריח את הפנימיות של האדם. אז מה גורם לשלום או אי שלום או מלחמה פנימית? צורת התפיסה וההתייחסות של הדברים.